מסתבר שלכולנו יש שורשים משותפים, ואלה השורשים המשותפים שלנו. כמו שנובל אנרג'י מחפשת נפט באדמה, אני רוצה שאנחנו נחפש תרופות בצמחים. שלום, אני גיא ארליך, נשוי לאפרת ואבא לרועי שקד ונווה. מקים את חוות האפרסמון, מרכז מחקר ופיתוח לצמחי מרפא מהמקרא ומהמדבר. יש לי נבחרת ייחודית של צמחים. כל הצמחים בנבחרת שלי עונים על שני קריטריונים. קריטריון אחד הוא שלאף אחד מהם אין גידול חקלאי באף מקום אחר בעולם. והקריטריון השני הוא שלכולם יש רקע היסטורי משמעותי של שימוש כתרופה. מרווה ריחנית, חוך בערבית, צמח מרפא חשוב, גדל בספר המדבר, אין לו חקלאות באף מקום בעולם. אכילה ריחנית, גסום בערבית, טוב להורדת לחץ דם ולאיזון סכרת ולבעיות בדרכי הנשימה ולדלקות וזיהומים. זו הלבונה שקדושה גם ליהודים, גם לנוצרים וגם למוסלמים. העץ הזה נקרא לובן. הוא גדל בר, בעיקר בתימן ובנסיכות אומן. לבונת הקטורת, הלובן ומור הגלעד, הבשם, שימשו בתרבויות רפואות מסורתיות שונות נגד מגפות, נגד דלקות וזיהומים. אני מציע בכל מקרה להרים טלפון לפני שיוצאים אלינו. אנחנו נותנים לכל חולה שתי צנצנות קטנות של 30 מיליליטר. זה נועד לחולי קורונה השמן. בחודשים האחרונים מגיעים אלינו הרבה מאוד אנשים, גם ישראלים וגם פלסטינאים, כדי לקבל את השמן. אנחנו הפצנו את השמועה בדבר השמן שאנחנו מחלקים גם ביריחו. בהחלט הגיעו לכאן גם אנשים מיריחו וגם מרמאללה וגם משכם. עזרה לנו הנשימה. תגובה שחוזרת על עצמה בלא מעט פעמים, זה שהשמן שלנו, צמחים שלנו, עזרו לאנשים לנשום בחזרה. זה פחות או יותר הדבר הכי גדול שיכול לקרות. אלה התרופות של אבותינו ושל אבות כל מי שחי כאן במזרח התיכון, ביחד עם היכולות המוכחות של המחקר והפיתוח שצומח גם בישראל וגם בפלסטין, אפשר יהיה להגיע לתוצאות מרחיקות לכת ביחד. אני מאוד אשמח שהשמן הזה יהפוך לאיזשהו גורם של שיתוף פעולה. אם אפשר יהיה להכין אותו ביחד, זה יהיה הדבר הכי טוב, וגם ברור לי שהוא יהיה הרבה יותר יעיל. היום שבו הוא יופק בשיתוף פעולה על ידי ישראלים, פלסטינים וירדנים ואולי עוד שכנים. אני גם חושב שהעולם של אחרי הקורונה הוא עולם חדש, שבו אנחנו כן נהיה יותר עסוקים בלחפש מרפא וכן בלהתחבר יותר לטבעי ולפשוט ולברור. מה אנחנו רוצים בסך הכל? רוצים לחיות, רוצים להיות בריאים, רוצים להתפרנס, אפשר גם קצת לשמוח. את כל הדברים האלה הצמחים מקדמים. אני חושב שחובה עלינו למצוא את הדרך לשתף פעולה ולעשות דברים ביחד.